מכון גנזי רפאל שמח להציג בפניכם את הדיסק בבהילו יצאנו ממצרים, ומאחל לכל עדת קהילת יהודי לוב עקבל דייר, זיידין ומושנקסין. בדיסק זה נשמיע לכם את ההגדה של פסח על פי מסורת יהודי לוב מפי החזן רפאל זרוק. קדש. מוזגין כוס ראשונה ואומרים את הקידוש מעומד. המברך יכוון להוציא את השומעים ידי חובתם, והשומעים יענו ברכו ברוך שמו ויכוונו לצאת, ולאחר מכן ישתו בהסבה על צד שמאל. אם חל ליל הסדר בליל שבת, אין אומרים שלום עליכם ואשת חיל, אלא יתחילו מיום השישי ויחולו השמיים והארץ. אם חל יום טוב בחול, מתחילין מאלה מועדי השם. אם חל ליל הסדר במוצאי שבת, אומרים את שתי הברכות של ההבדלה לפני ברכת שהחיינו. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם. זה היום עשה אדוני נחילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני נחילה ונשמחה בו. צב למרנן ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם אשר ברא בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וחידשנו במצוותיו ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה. מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, זמן חירותנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ומועדי קודשך בשמחה ובששון הנחלתנו. ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. וישר בו בצדקיה על לשר, ושותים בהסבה על צד שמאל. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמים, וביום השביעי לששת ימי המעשה בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה הקדשת והבדלת, והקדשת את עמך ישראל בקדושתך. ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לקודש. ורחץ من بعد يغسل يديه مليح كيف غسيل متاع السوداء مماش وما يباركش عن نטילת ידיים. ורחץ, נוטלים את הידיים ואין מברכין על נטילת ידיים. كرباس ياخد من الكرباس مقضي 3 دراهم ويغطسهم في الخل ويبارك بوريه بريها آدماء، وتكون اللي بهذا البرخاء يفطر المرور اللي ياكل قبل السوداء وياكل من غير تسكية، وما يباركش برخاء أحرنا حتى لو كان فات وكلا يكسي من 9 دراهم. כרפס,
לוקחים פחות מכזית, טובלין בחומץ ומברכין בורא פרי האדמה, ומכוונים לפתור את המרור שנאכל אחר כך, ולא יאכלנו בהסבה, ולא יברך אחריו ברכה אחרונה, אלא אם אכל יותר מכזית. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. ياخد الفطيرة الوسطانية وقسمها على 2 وقسمة تكون النص الكبير كيف سوت الواو ويعطيه الواحد يخبيه له في كومان، ونفس الثاني يكون كيف سوت الدالت يردوا بالنزوز الفطاير ومستانسين باش يقوم واحد وياخد نفس له في كومان وحطه فوق كتفه ويمشي بيه مقدر ربع ذراع. יח"צ, לוקחין את המצה האמצעית מבין 3 המצות השמורות ובוצעין אותה לשניים, חלק אחד גדול יותר בצורת ו' ונותנו לאחד שיצניענו לאפיקומן, והחלק השני בצורת ד' אותו מחזירין בין 2 המצות הנותרות. עורך הסדר קם ולוקח את האפיקומן ומניחו על כתפו והולך עמו פחות מ4 אמות ويقولوا ואומרים هيدا شقل على بحر على 12 طريق وخرجوا من ولاد إسرائيل في اللبيس زي خلابوتين وشياتهم من مصر ومشاروا تمسروا بسملوتام على شيخمام هذا تفكر على باتنا الذي خرجوا من مصر عجنات مسرورين في كسواتهم على اكتافهم. ياخذوا لفي خمان ويحطوه في محرمة ومكبيت ويحطوه فوق الكتف ويبداوا ضم العيلة تدوه بيه وبعد تجي ونجدوها وين كنتي وتجاوب في مصر. وين ماشية؟ ليروشلايم. والفاميليا كلها تقول خانب خانب خانب. هيدا يعودوا كل واحد وواحد باش يفيقوا الصغار ويسمعوا قاية القداء بقوستو. ייקח את האפיקומן ויעצפנו במפית ויניחנו על כתפו ויתחילו מן האם. תטייל האם עם האפיקומן ואחר שתחזור שואלין אותה היכן היית? והיא עונה במצרים. ולאן את הולכת? והיא עונה לירושלים. והמשפחה כולה קוראת גנב גנב גנב, וככה עושים לכל אחד מבני המשפחה כדי שהילדים יתעוררו וישמעו את קריאת ההגדה בנחת. مجيد يقيم السبات اللي فيه الفطاير ويقولها لحمانيا واستانسوا يدوروا على رؤوس الفاميليا. מגיד יגביה את הקערה שבה 3 מצות ויאמר הלך מהניה, ונהגו בשעת אמירת הלך מהניה לסובב את הקערה על ראשי המסובין. בבאילו יצאנו ממצרים, בבאילו יצאנו ממצרים, בבאילו יצאנו ממצרים, בסתג'לת לנה מן מصر, בסתג'לת לנה מן מصر, בסתג'לת לנה מן מصر. الرحمن يدي خلو أبتنا بأراد مصرايم كل دخفين يتبيخل كل دتريخ يتبيسح أشتاخا ليشنا أبا بأراد إسرائيل أشتاخا عبدي لشنا ببرد إسرائيل بني حورين. هذا الطعام الضعيف اللي كانوا أباينا في أرض مصر. جميع الجيعان يجي وياكل، جميع المستحق يجي ويعمل فيسح. أسنانا جاية في أرض إسرائيل، أسنانا عبيد اسنا جاية في أرض إسرائيل أولاد حرار. يقيم السبات من الشلحان ويملأ الكاس الثاني ويقول ما نشتنا،
ومتبع يشرح للجدا لنسا باش يفهموا اللي ملزوم عليه يتسنتوا للجدا ويكون الراجل يرد باله عليه من الدوا ومن الناس. מסלקין את הקערה מן השולחן ומוזגין לו מיד כוס שני, ואחר כך אומרים מה נשתנה, ומצווה לתרגם לבני הבית כדי שיבינו שהוא מצווה עליהם בקריאת ההגדה, ויזהר בעל הבית על משפחתו, לבל ידברו דברים בטלים ולבל ירדמו. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות איננו מתאבלים אפילו פעם אחת, והלילה הזה 2 פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, והלילה הזה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, והלילה הזה מרור, שבכל הלילות אנו אוכלים ושותים, בין יושבים ובין מסובין, והלילה הזה כולנו מסובין. يردوا السبت على الشلحان ويقولوا عبدين ويكونوا لفتاي مكشوفين وقت قراءة الجدا. מחזירין הקערה למקומה ואומרים עבדים היינו, ויהיו המצות מגולים בשעת קריאת ההגדה. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנו בנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובין בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, שדרשה בן זומא שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך ימים, כל ימי חייך לילות. וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא. כנגד 4 בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאל. חכם מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה ומה אלוהינו אתכם? אף אתה אמור לו כי הלכות הפסח אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן.
רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם ולא לו, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, אף עתק את שיניו ואמור לו, בעבור זה עשה ומעלי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, ואילו היה שם לא היה נגאל. תם מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, בחודש יד הוציאנו ארמה ממצרים מבית עבדים, ושאינו יודע לשאל עד פתח לו, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה ומעלי בצאתי ממצרים, יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא, יכול מבעוד יום תלמוד לומר בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר, ישבו אבותיכם מעולם תרח, אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל עת כנען והרבה את זרעו, ויתן לו את יצחק, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את השעיר לרשתו, ויעקב בניו ירדו מצרים. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ לעשות כמה שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום בנותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. كيف يقول هي שעמדה, يشد الكاس في يده ويغطي الفطاير حتى يوصل لمثلين מידם. מכסין את המצות שבקערה, אוחזין את הכוס ביד הימנית, ואומרים היא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מניחים את הכוס על השולחן ומגלין את המצות עד לפסקת לפיכך. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגור שם בנתי מעט, וישם לכל גדול עצום ורב. וירד מצרימה אנוס על פי הדיבר, ויגור שם, מלמד שלא ירד להשתקע אלא לגור שם, שנאמר
ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן של עבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבון עבדיך בארץ גושן. במתי מעט כמו שנאמר, ו70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ואתה שמך אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב. ויהי שם לגוי גדול מלמד, שהיו ישראל מצוינים שם לגוי גדול עצום כמו שנאמר, ובני ישראל פרו וישצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ורב כמו שנאמר, ויעבור עלייך וירך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי, רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדילי ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכון ושרך צמח, ואת הערום והעריים. וירא אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, וירא אותנו המצרים כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו, פן ירבה והיה, כי תקראנה מלחמה בנוסף גמו על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. ויענונו כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים למענותו בסבלותם, ויבנה ערי מסכנות תפרוע את פתאום ואת רמסס. ויתנו עלינו עבודה קשה כמו שנאמר, ויעביד מצרים את בני ישראל בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עונן וטעם עלינו ואת לחצנו. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותשבתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם את יצחק ואת יעקב. וירא את עוניינו זו פרישות דרך ארץ כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. וטעם עלינו אלו הבנים כמו שנאמר, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילודי אורה תשליכוהו, וכל הבת תחיון. ואת לחצנו זה הדחק כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ שמצרים לוחצים אותם. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ומורה גדול ובונטות ומובטים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה,
ובכל אלוהי מצרים אעשה שבעתם אני אדוני. ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור אני ולא שרף. ובכל אלוהי מצרים אעשה שבעתם אני ולא שליח, אני אדוני, אני ולא אחר. ביד חזקה זו הדבר כמו שנאמר, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דבר כבד מאוד. אני ישדד רף ידים וקולו. כאן אוחזים את הזרוע ביד ימין ואומרים, ובזרוע נטויה זו החרב כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. ומורה גדול זו גילוי שכינה כמו שנאמר, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסעות באותות ומופתים ומלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ומוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. ובאותות זה המטה כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך שתעשה בו את האותות. كيف يوصل الفسقة هذه ومفتهم يجيبوا بحدا معون مكسر منه طوف، وكيف يقول متاع الشقف حمر خير ويحطوا بحدا في اللوطة من غير ما يشدوا له حد، وياخد الكاس متاع الشراب اللي يقرأ عليه للقداء، وتم 16 الكلمة اللي أما دام بإيش في تمروت عشان هذون 3، وكذلك 10 كلمات اللي أما دام تفرديها بخولي، وتلت كلمات اللي أما ديساخ عداش بأحاب. وكيف يبدأ باش يقرأهم كل كلمة منهم يبزع شوية من الكاس في وسط المعون اللي بحداه حتى يكملوا 16 كلمة، ومن بعد يقيم المعون ويبزعوا في موضع اللي ما يتعدى منه حد، ومليح اللي يخلي شوية شراب في الكاس ويزيد عليه باش يشربوا الكاس الثاني. כאשר מגיעים לפסקת ובמופתים, מביאים לפניו כלי חרס מלא מים שבור מצד אחד, וטוב שיהיה כלי חרס אדום. עורך הסדר אוחז בידו את כוס היין, ואדם אחר אוחז בידו את כלי החרס מלא המים, ויזהרו שלא תוחז בכלי החרס אישה. שופכים מן היין ומן המים 3 פעמים, כשאומרים דם ואש ותימות עשן. כשמזכירים את 10 המכות, שופכים 10 פעמים, ו3 פעמים נוספות כשאומרים דצח עדש באחיו. וצריך להשאיר מהיין שבכוס, ולא ישפכנו כולו. את היין הנשפך לכלי שופכים במקום שאין עוברים בו אנשים, ומוזג כוס יין אחרת. ומופתים זה אדם כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. דבר אחר ביד חזקה 2, ובזרוע נטויה 2, ומורה גדול 2, ובאותות 2 ומופתים 2. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דסח, עדש,
באחיו. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החתומים אל פרעה אצבע אלוהים היא. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו. כמה לקו באצבע 10 מכות, אמור מעתה. במצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, הייתה של 4 מכות שנאמר, ושלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, עברה 1, וזעם 2, וצרה 3, משלחת מלאכי רעים 4. אמור מעתה, במצרים לקו 40 מכות, ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, הייתה אשר 5 מכות שנאמר, ושלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1, עברה 2, וזעם 3, וצרה 4, משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה, במצרים לקו 50 מכות, ועל הים לקו 250 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים, ולא עשה בהם שפטים דיינו, אילו עשה בהם שפטים, ולא עשה בלוהם דיינו, אילו עשה בלוהם, ולא הרג בכורם דיינו, אילו הרג בכורם, ולא נתן לנו את ממונם דיינו, אילו נתן לנו את ממונם, ולא קרא לנו את הים דיינו, אילו קרא לנו את הים, ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו, אילו העבירנו בתוכו בחרבה, ולא שיקצרנו בתוכו דיינו, אילו שיקצרנו בתוכו, ולא סיפק תוכנו במדבר 40 שנה דיינו, אילו סיפק תוכנו במדבר 40 שנה, ולא האכילנו את המן דיינו, אילו האכילנו את המן, ולא נתן לנו את השבת דיינו, אילו נתן לנו את השבת, ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיינו, אילו נתן לנו את התורה, ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו, אילו הכניסנו לארץ ישראל, ולא בנה לנו את בית המקדש דיינו. על אחת כמה וכמה טובה כבולם חופץ למקום עלינו, הוציאנו ממצרים, עשה בהם שפטים, עשה בלוהם הרג בכורם, נתן לנו את ממונם, קרא לנו את הים, העבירנו בתוכו בחרבה, שקצרנו בתוכו, סיפק תוכנו במדבר 40 שנה, האכיל לנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לבני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובא לנו את הבית בחירה לכפר על כל עוונותינו. נהגו שעורך הסדר
מקרא את המילים פסח, מצה ומרור, וכל המסובים חוזרים אחריו. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו ואלו הן פסח, מצה ומרור. כפי כל פסח שהיו אבותינו, יברך פדרה ומה יקימו שפי ידו. כשאומר פסח שהיו אבותינו, יסתכל בזרוע, אבל לא יוחזנו בידו. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך על בתי אבותינו במצרים שנאמר, ואמרתם זה בפסח הוא לאדוני שפסח על בתי בני ישראל במצרים, ונוקפו את מצרים את בתינו אצל ויקודם וישתחוו. כפי כל מצה זו שאנו אוכלים, يقيم نفس الفطير اللي بينزوز الفطاير، أقول له يقيم الفطير الفوقية ويعليها الفوق باش يراوا اللي قاعدين وتنعزل المسواء عليهم. כאשר יאמר מצה זו, ירים את המצה החצויה שנמצאת בין שתי המצות, בתחילה ירים את המצה העליונה ויגביע אותה, כדי שיראו את כל המצות, משום חיבוב מצווה. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיד, עד שנגלה עליהם מלמלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גלה מיד שנאמר, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, רוחות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יכלו להתממע וגם צדה לא עשו להם. כפי כל מרור זה يقيم الخص في يده ويعليه الفوق باش يراوه اللي قاعدين وتنعزل المسواء عليهم. מראין את המרור למסובים משום חיבוב מצווה, ואומרים מרור זה שאנו אוכלים על שום מה, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים שנאמר, והגדת למנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם שנאמר, ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. كيف يقول لفخاخ يغطي الفطاير ويقيم كل واحد كاسه في يده حتى يكمل جعال إسرائيل. מכסים את המצות, ועורך הסדר עם המסובים לוקחים את הכוס בידם ואומרים לפיכך עד גאל ישראל. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר וקלט למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות ומשבות לגאולה ומיגון לשמחה ומאבל ליום טוב ומאפלה להוג גדול ונאמר לפניו הללויה. הללויה, הללויה, עבדי אדוני, הללויה, שם אדוני יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ממדע שמש עד מבוא מעולל שם אדוני, רמה קוקויים אדוני אל השמיים כבודו, מי כאדוני אלוהינו, המגביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימים מעפר דם מהשפות ירים אביון, להושיבים נדיבים נדיבי עמו, מושיבי יעקר את הבית,
הם הבנים שמחה, הללויה, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועד, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב עיינות, הירדן ייסוב לאחור, הערים רקדו חילים, גבעות כבניצון, מלכה הים כי תנוץ, הירדן תיסוב לאחור, הערים תרקדו חילים, גבעות כבניצון, מלפני אדון חולי הארץ, מלפני אלוה יעקב, אוכי צורה גם מים, חלה משלמים ומים. ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו ללילה הזה, לאכול בו מצה ומרור, כן ארומה אלוהינו אלוהי אבותינו, הגנו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו, ברוך אתה השם גאל ישראל. يشي بالكاس بتتكية وما يباركش لا في الأول ولا في الآخر. שותים את הכוס בהסבה, ואין מברכין לא לפניה ולא לאחריה. רחצה, يغسل يديه مليح ويقيمم الفوق ويبارك كلمة كلمة. רחצה, נוטלים את הידיים ומברכין על נטילת ידיים. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. מוציא מצה, ياخذ ثلاث لفتائر الناقصة في وسط 2 اصحاح ويبارك عليهم بركات الموتي، ومن بعد يرخب من يده الفتيرة الأوتية ويبارك على الفتيرة الفوقية والناقصة على خلات متسا، ومن بعد يمسي منهم بجميع من كل واحدة مقضي 9 دراهم ويأكل مع بعضهم بتدكية، وكان ما يقدرش يأكل مع بعضهم يأكل الطرف متاع الفتيرة الفوقية الأولى ومن بعد متاع الناقصة، والدي يعمل مليح يأكل من 2 جميع شوية شوية. מוציא מצה, ייקח את 3 המצות בידו בסדר שהניחם, 2 מצות שלמות כשביניהם המצה החצויה, ומברך המוציא. מניח את המצה התחתונה מידו, כך שבידו יישארו המצה העליונה והאמצעית, ומברך על אכילת מצה. פורס משתי המצות שבידו כזית מכל אחת, טובל במלח ואוכל בהסבה, ומחלק לכל המסובין 2 כזיתות, כזית כ-30 גרם. אם המצה שלפניו אינה מספקת לכל המסובין, ייתן ממצה שמורה אחרת 2 כזיתות לכל המסובין. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר חידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. مرور ياخذ شوية خس ويغطسهم مع بعضهم حتى يكونوا مقدار 9 دراهم، ويغطسوا في الهليق باللي فيه وما يعطلوش ياسر باش يبقى المرورية نتاعو، وينفض من عليه الهليق ويبارك على خيلات مرور وياكلوا من غير تتكية. מרור, ייקח כזית מרור, חסה, וישקענו בחרוסת, אבל לא יותר מדי, כדי שלא יתבטל טעם מרירותו. ויברך על אכילת מרור, ויכוון בברכה לפתור את הכריכה, ויאכלנו בלא הסבה. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו
על אכילת מרור. كوريخ ياخذ الفطيرة الثالثة ويقص منها مقضي 9 دراهم، وكذلك من الخس مقضي 9 دراهم، ويلف مع بعضهم ويغطسهم في الهليق وياكلهم بتشكية، وقبل ما ياكل يقول كوريخ נוטל המצה השלישית ובוצע ממנה כזית וכורחה עם כזית מרור וטובלם היטב בחרוסת ואוכלם יחד בהסבה, וקודם שיאכל יאמר זכר למקדש כהלל הזקן שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו. שולחן עורך يتعشى بقصته ويرد باله في ماكلته ما ياكل كان قياسه، حكار اللي يقدر ياكل في قمان من غير غصب، وكذلك في شرابه ما يشرب كان قياسه باش يقدر يكمل السدر. שולחן עורך יאכל סעודתו בנחת ויזהר שלא יאכל יותר מדי עד שיהיה קץ במזונו, שנמצא אוכל כזית אפיקומן אכילה גסה, וכן בשתייתו ייזהר שלא ישתה יותר מדי עד שיהיה קץ בשתייתו, כדי שיוכל לגמור הסדר בנחת. مليح اللي يقول على شلحان السدر هذا متاع أخيلات قربان بيسح وما أمر من الزهر. טוב לומר על שולחן הסדר את סדר אכילת קורבן פסח ומאמר הזוהר. صفون ياخذ لا في قمان اللي خباه وياكل كل حد منه مقضي 9 دراهم بالتتكية وما يباركش عليه، ولازم ينقص فيه عشاء شوية باش يقدر ياكل في قمان من غير خصب، ولازم ياكله قبل نصف الليل، وكان ساعة حتى صار نصف الليل ياكله بعد نصف الليل، وكان ما تفكر له في قمان كبعد ما غسل يديه الماء محرونين ياكل في قمان وما يباركش عليه عموتي، وكان ما تفكر كان بعد بركة امازون قبل ما بارك بوري بريا جيفن على الكاس الثالث يغسل يديه ويبارك الموتي على لفي قمان وياكله ويبارك بركات امازون عليه ويشرب الكاس الثالث، وكان ما تفكر كان بعد ما بارك بوري بريا جيفن ما يسحقش ياكل في قمان بالكل، واللي مستانس يعمل السيدر متاعه متاش مرا، لكن عشان مش متاش مرا حتى كان ما تفكر كان بعد ما قال الليل يغسل يديه ويبارك الموتي وياكل في قمان ويبارك عليه بركات امازون، وبعد لا في قمان ما ياكل حتى شيء. צפון לאחר גמר הסעודה לוקחים כזית מפרוסת המצה שהצניעוה לאפיקומן ומחלק כזית לכל אחד ואומרים وقبل ما ياكل يقول זכר לקורבן פסח שהיו אבותינו אוכלים אותו בזמן שבית המקדש קיים על הסבא. ברך يبارك بركات امازون كلمة كلمة ويقوي حسه شوية باش يتبعوه ناس دارو اللي معه، وسوبته اللي يغسل يديه يبارك بركات امازون. ברך נוטלים את הידיים לשם מים אחרונים, מוזגין כוס שלישית ומברכין ברכת המזון. לאחר ברכת המזון מברכין בורא פרי הגפן ומכוונים לפתור את הכוס הרביעית. סברי מרנן ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ويشربوا بالتشكية ושותים בהסבה. الليل يملأ الكاس الرابع ويقيموا في يده ويقول عليه لليل ونشمات، ومليح اللي يقرأ لليل أقبل نص الليل، وبعد ما يكمل يشربوا بالتشكية وما يباركش عليه بوري فريا جيفن، وبعد ما يشرب يبارك برخاء حرونا على جيفن لعال فريها جيفن. הלל
מוזגין כוס רביעית, גומרין את ההלל ונשמת כל חי, בסוף ההלל שותים כוס רביעית בהסבה ומברכין ברכה האחרונה. مستانسوا باش يحطوا الرز مكشوف ويقولوا عليه شفوق حماتخا واللي ياكل منه عام كامل يكون محفوظ. נהגו להשאיר אורז מגולה ולומר עליו שפוך חמתך, ולמחרת לאכול ממנו, סגולה להינצל לאוכל מאכלים מגולים במשך השנה, שכן לילה זה ליל שימורים הוא. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב את נביאו האשמו. לולנו אדוני לולנו, כי לשמך תן כבוד על עזך על עמיתך, למה יאמרו הגויים היינה אלוהיהם ואלוהינו בשמיים, כל אשר חפץ עשה עצבים כסף וזהב מעשה ידי אדם, פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, ידיהם ולא ימישון, רגליהם ולא יהלכו, לא יגעו בגרונם, כמו הם יהיו עושים כל אשר בוטח בהם. ישראל בטח באדוני עזרם ומרינמו, בית אהרון בטחו באדוני עזרם ומרינמו, ירא אדוני בטחו באדוני עזרם ומרינמו. אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך ירא אדוני הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני יוצא שמיים וארץ, השמיים שמיים לאדוני והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך מעתות עולם הללויה. אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי תאזנו לי ובימה יקרא, עפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני צרה ויגון נמצא, ובשם אדוני יקרא אנא אדוני מליטה נפשי, חנון אדוני וצדיק ואלוהינו מרחם, שומע פתאים אדוני דלותי ולי יושיע, שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי, יחילס נפשי ממוות, את עיני מדמעה, את רגלי מדחי, את הלב לבני אדוני בעצות החיים, האמנתי כי אדבר אני עניתי מאוד, אני עמדתי בחותי כל האדם כוזב, משיב לאדוני כל תגמולו עלי, כוס ישועות תישאו בשם אדוני יכרע, נדרי לאדוני השלם נרדנה לכל עמו, יחר בעיני אדוני אמרת לחסידיו, אנא אדוני כי אני עבדך, אני עבדך בנעמתך פיתחת למוצרי, לך אזבח זבח תודה, ובשם אדוני יכרע, נדרי לאדוני השלם נרדנה לכל עמו, בהצעות בית אדוני בתוכך ירושלים. הללויה הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו ואמת אדוני לעולם. הללויה הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו, יאמרו נא בית אהרון כי לעולם חסדו, יאמרו נא ירא אדוני כי לעולם חסדו. מן המתה קראתיה ענני במרחביה, אדוני לי לא ירא, מה יעשה לי אדם, אדוני לי בעוזרי, בן ירא בשונאי, טוב לחסות באדוני מבטוח באדם, טוב לחסות באדוני מבטוח בנדיבים, כל גויים סבבוני, בשם אדוני כי עמילם, סבוני גם סבבוני,
בשם אדוני כי עמילם סבוניכי דבורים דוחו כשקוצים בשם אדוני כי עמילם דחו דחיתני למפול ואדוני עזרני עוזי וזמרתיה ואלי לישועה קורינה וישועה באו לצדיקים ימין אדוני עושה חיל ימין אדוני רוממה ימין אדוני עושה חיל לא אמות כי אחיה ואספר מעשייה יסור יסירניה ולמוות לא ניתנני פיתחו לי שערי צדק אבו במודיע זה אשר לאדוני צדיקים יבואו בו עודך כי עניתני ותהי לי לישועה עודך כי עניתני ותהי לי לישועה אבן מסוע הבונים הייתה לראש פינה אבן מסוע הבונים הייתה לראש פינה מית אדוני הייתה זאת היא נפלאת בעינינו מית אדוני הייתה זאת היא נפלאת בעינינו זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו ענה אדוני הושיענה ענה אדוני הושיענה ענה אדוני הושיענה ענה אדוני הושיענה ענה אדוני יצליחנה ענה אדוני יצליחנה ענה אדוני יצליחנה ענה אדוני יצליחנה ברוך הבא בשם אדוני ברכנוכם מבית אדוני אל אדוני ויער לנו ישרוח באבותים עד קרנות המזבח אלייתה ועודקה אלוהי ארוממך הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו
הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו, הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו, לעושה נבלעות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו, לרוקה הארץ על המים כי לעולם חסדו, לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו, את הירח וכוכבים נמשלות בלילה כי לעולם חסדו, למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו, ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו, ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו, לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו, והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו, וניער פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו, למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו, למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו, ויערו מלכים עתירים כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, ולעור מלך הבשן כי לעולם חסדו, ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו, שבשבטנו זכר לנו כי לעולם חסדו, ויפרחנו מצרינו כי לעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, עוד עולה לשמיים כי לעולם חסדו. נשמעת כל חי תברך את שמך אלוהינו, ברוח כל בשר תפעל ותרומים זכרך מלכנו תמיד, מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אלא מכל מושיע פודה ומציל, ועונה ומרחם בכל היצרה וסוכה, אין למל חוזה וסומך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות המעולל בכל התשבחות, המנהל עולמו בחסדותיו וברחמים, אדוני יער לא ינום ולא יישן, המעורר ישנים והמקיש נדמים, מחי מתים ורופא חולים, פוקח עברים וזוקף כבובים, המציח אלימים ומפענח נעלמים, וחליבת דנך אנחנו מודים, ולופינו מלי שרח הים ושנורנה כמון גלאו, ושפתותינו שבע כמרחב רקיע, ועינינו מרות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשמה ועלינו חלות כאיילון. אין אנחנו מספיקים להודותך אלוהינו, ולברך את שמך מלכנו, על אחת מאלף אלפי אלפים מרוב רבי לבבות טעמים, הטובות ניסים נבלעו שעשית עמנו עם אבותינו מלפנים. ממצרים גאלתנו אלוהינו, מבית עבדים פדיתנו ברעב זנתנו, ובצבא קלתנו מחרב הצלתנו, ומדי מלאדתנו מחולאים רעים רבים דליתנו. עדיין נעזרונו רחמך ולא עזבונו חסדיך, על כן נברים שפילגת בנו, ורוח נשמה שנבעת באפינו, ולשון ששמת בפינו. הנה הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו שמך מגיל תמיד, כי כל פה לך יודע בכל לשון לך תשבח, בכל עינך תצפה, בכל בכרך תכרע, בכל קומה לפניך תשתחווה.
והלבבות יראוך וחוקי וכליות יזמרו לשמך כדבר שנאמר קראת מתי תאמר נאומר מחמוך מציל עני מעזק ממנו ועני בביון מגודלו שואלת עני מתי תשמע צעקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נאווה תהילה בפי ישרים תתרומם ובשבטי צדיקים תתברך ובשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתהלל במקהלות רבבות עמך בית ישראל שכן חובת כל האסורים לפניך ומה אלוהינו ומאלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפעל לרומם להדר ולנצח על כל דברי שירות תשמעו דוד משעבדך משיחיך ובכן ישתבח שמך לעד מלכנו אל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נהיה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו לעולם ועד שיר ושבח לזמרה עוד ממשלה נשא גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש מהעולמות עולמות האלה יהללוך אדוני אלוהינו כל מעשיך וחסידיך וצדיקים עושי רצונך ועמך בית ישראל כולם ברנה יודו יברכו וישבחו יפארו את שם כבודך כי לך טוב להודות ושמך נעים לזמר ומעולם עד עולם הטל ברוך אתה אדוני ממך מעולל בתשבחות يشوف الكاس بتشكية وما يباركش عليه بوري بريا جيفن وبعد ما يشوفه يبارك برخاء حرونا على جيفن وقالوا البوسكيم الكاس هذا لازم يشوف منه ربعيت كاملة لهينه ميزان 27 درهم وما 6 روبر بعيد وكيف يبارك برخاء حرونا تكون على جملة الأربعة كسوت ישתה את הכוס הרביעית בהסבה ולא יברך עליו בורא פרי הגפן ולאחר שישתהו יברך עליו ברכה האחרונה ואמרו הפוסקים שחייב לשתות ממנו רביעית שלמה וכשיברך ברכה האחרונה יתכוון לפתור את כל 4 הכוסות ששתה ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם על הגפן ועל פרי הגפן ועתינו בת השדה ועל הסחים דעתו והורחבה שרצית והנחלת לאבותינו לאכול מפריה ולשבוע מטובה רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך ועליך לך ועל מזבחך ובני ירושלים ירקות במהרה בימינו ועלינו לתוכה ושמחנו בבניינה ונברכך עליה בקשה וטהורה ושמחנו אדוני אלוהינו ביום חג המצות הזה ביום טוב מקרא קודש הזה כי אתה טוב ומיטיב לכל ונותן לך על הארץ על הגפן ועל פרי הגפן ברוך אתה השם על הארץ ועל פרי הגפן נרצה ירצה כקורבן אישי פסח ולאדוני האל המתנשא ומלך ביופיו תחזינה עינינו על עצנו ועל נחלת אבותינו يكون جميع ما منا الليلة مقبول ومغدي قدام الشيم يتبارك يراتهم لبنيخ أدوناي إلوهين ملو أبوتينو האל הגדול הגיבור והנורא שיהיו חשובות ומרוצות לבניך כל מעשי המצוות שעשינו וכל הכוונות שכיוונו בלילה הזה ויעלו לפניך לרצון ויאמרו תמיד גדל אדוני אדוני אלוהי גדלת מאוד עוד ואתה לבשת גדול אדוני מולל מאוד ולגדולתו אין חקר
אנא אדוני תערב גידולתי, ואתה הגדלנה כוח אדוני לרחם עלינו ולהושיענו. אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם אלה, ברכות והודאות לשמך הגדול שהחייתנו וקיימתנו. כן תחיינו, תחוננו ותאסוף גלויותינו לחצרות קודשך, לשמוע חוקיך ולעשות את רצונך כרצונך ולעבדך בלבב שלם. אשר אנחנו מודים לך ברוך אל ההודאות. וצאנה לישעמך, לישעת משיחך, וכי מצאתנו ממצרים הראינו נפלאות בגלות האל הזה, והבט לראות פני משיחך הקדוש במהרה בימינו. והיה אדוני למך כל הארץ ביומו יומי אחד, ושמו אחד אמן כן יהי רצון. אך בלדייר כל החי, תזכו לשנים רבות טובות ונעימות, אמן כן יהי רצון. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וקולתו נשמע בארצנו. שיר השירים אשר לשלמה, ישקן עם נשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך כן עלמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. נגירה משמחה בך, נזכירה דודיך מיין משרים אהבוך. שחורני ונבא בנות ירושלים, יעולי כדל קריאות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזבתני השמש ונעימיני חרו וישמוני. נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. אגיד לי שאהבה נפשך, תראיך תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כאותיה על עדרי חבריך. אם לא תדע לך יפה בנשים צילך, ועקבי הצאן וראית גדיותך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרות עם מתיך רעייתי, נבוא לחייך בתורים צווארך בחרוזים. תורי זהב נעשה להם נקודות הכסף, עד שהמלך במשיבו נרדי נתן ריחו. צרור המור דודי לי בין שדי ילין, אשכול הכופר דודי לי בחרמי עין גדי. אינך יפה רעייתי, אינך יפה עינייך יונים, אינך יפה דודי הפנאים, אפסנו רעננה. חורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים. מי יתנך כאח ליונק שדי ממצאך בחוץ, תשקך גם לא יבוזו לי. לנהגך אביך אל ביתי מתלמדני, אשכך מיין הרקח מעסיס רימוני. שימו לו תחת ראשי ומינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, מתעירו מתעוררו את האהבה שתכפת. מזאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה תחת התפוח עוררתך. שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך. סימנך חותם על לבך, כחותם על זרועך, כי אז החמרת אהבה. חשך ישאול חינה, רשפה רשפה ששלהבת יה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את כל הום ביתו באהבה, בוז יבוזו לו.
أحط نخيتنا رشدهم إلا من ناس لاحوتين بيوم شيدو بربا إمحوماين ابن علي أترت كاسف بمديلتين سور علي ألوح آرد أني حما بشدك مقدلوت زيت بينه كموت اي شلوم كرم يالي شلومو ببعلمون نتاني تكرم لنو ترميش يبي بفريو الف كاسف كرميش اللي لفناي هاي الف لخاشر مومتايم لنو ترم ايش فريو ايو شبت بقنيم حبيري مكشفيم لكوليخ أشمعيني براح دودي ودمي لخالد بيو لعفر عيالي على ريب سميم ايو شبت بقنيم حبيري مكشفيم لكوليخ أشمعيني حدقديا تزبنا بابي تريزوزي حدقديا واحد اجدي لشغالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي باتشنرا باخلالك ديا تزبنا بابي تريزوزي حدقديا وجات الخطوز وكلا تجدي لشغالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي بيتك الباب نشالش نوادي أخلالك دياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجاتك الباو قدمت القطوسك لا تجدي اللي شالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي بيتك وترابي كالك الباب نشالش نوادي أخلالك دياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجات العصا وضرب سلك البال قدمت القطوسك لا تجدي اللي شالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي بيتا نورا بسراب لحطرادي كالك الباطن شالي شرادي أخلالك دياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجانا وحرق راسا لدوتك البالي قدمت الخطوط ذيك لا تجدي اللي شالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي وياتميا بخبال نوراتي سراب لحطاتي كالك الباطن شالي شواتي أخلالك دياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجاء الماء وطفى النار لحق راسا لدوتك الباء لقدمت الخطوتك لا تجدي اللي شالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي بيتا ترابي شتالي ميادي خبالي نوراتي سراب لحطاتي كالك الباطن شالي شواتي أخلالك دياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجاءت واشرب الماء لطفى النار يحرق راسا لدوبتك البالي قدمت الخطوط لك لا تجدي اللي شالي بابا بزوز فلوس واحد اجدي بيتا شحيد بشحات لترادي شتالي ميادي خبالي نوراتي سراب لحطرادي كالك الباطن شالي شوادي أخلالي قدياتي تبين بابي تريزوزي حدقديا وجاء الدباح وذباحت شولش قبل المال يدفع النار يحرق العصا لتغبتك البالي قدمت الخطوطك لا تجدي لشغري بابا بزوز فلوس واحد اجدي بأتام الحماد شحات لشحيد شحات لترادي شتالي ميادي خبالي نوراتي سراب لعطرادي كالك الباطن شالي شوادي أخلالي قدياتي زبين بابي تريزوزي حدقديا وجاء ملك الموت وذباح الذباح لذباح شولش قبل المال يدفع النار يحرق العصا لضربتك البالي قدمت الخطوط لك لا تجدي لشغلي بابا بزوز فلوس واحد اجدي